היינו בהצגה, ובן קיבל את המייל של ההתקבלנו, ואז הוא בא אליי, אומר לי, נחש מתקבל לסרט. צוחים, התרגשו על זה. כשהודיעו לי שהתקבלתי לתוכנית, דבר ראשון התרגשתי. בדקתי את האינטרנט, אז קיבלנו את ה-SMS, ואז ממש קפצנו ושמחנו, זה היה ממש מגניב. זה כבר לא מגמה בבית ספר, שזה אחלה והכל, זה כבר משהו שבאמת, שהוא מהתעשייה, זה משהו מקצועי. אתה מפחד ממני? לא. היום אנחנו בסדנת משחק במצלמה, בפסטיבל רעננה לסרטי נעורים. החבר'ה פה לומדים איך לביים את השחקנים, איך לבחור את השחקנים, איך לעבוד איתו. מה זה משחק טוב? כשהשחקן מעביר רגש מסוים. אוקיי, כן, מה? שכנוע. בעצם להאמין שאנחנו רואים את הדמות ולא בעצם שחקן. אני מנסה ללמד את החבר'ה הצעירים פה שתסריט זה לא בימוי. שאם אתה לוקח תסריט והוא יוצא בדיוק כמו שכתבת, אז אתה לא ביימת אותו, ואז גם אין צדקה כמעט לעשות את הסרט, כי אי אפשר לקרוא את הדבר הכתוב. המון אנשים חושבים שמשחק טוב זה משחק שאם השחקן נראה אמין. ואני אומר דבר כזה, שברוב המקרים אמינות היא רף הפתיחה. למדתי מהיום איך צריך לדבר עם שחקנים, איך להתנהל איתם. הסצנה, כמו שאנחנו כותבים אותה בתור תסריטאי, היא לא באמת איך שצריך להעביר אותה לשחקנים, כי השחקנים בעצם, ברגע שאני מדבר עם השחקנים בתור אחד שכתב את התסריט, יכול להיות שלא פענחתי את התסריט נכון, כי הם צריכים לחיות אותו, ולפעמים לחיות אותו ולראות אותו זה קצת שונה יותר. אז מאי, אתה רוצה שאיך שאתה רואה את זה, ככה השחקים יכול יותר כזה ישחקו? איך שאתה רוצה, איך שאתה רואה את זה בראש שלך, כי ככה אתה חושב את זה הכי משלב, אבל בעצם אתה רוצה לראות כמה פעמים הם עושים את זה, ואז יכול להיות שגם דברים ישתנו לך. עכשיו אני רוצה להדגים דברים חשובים. תעשו עוד פעם את הסצנה, תסתכלו אחד לשני בעיניים, דברו לתחליף שלכם. ועכשיו, אתם נבנה אותי גבוה מדי וחדש לבוא להציל אותי? בקשר לזה, אני... איי, תצליח, תתקבל. גאיה שיחקה גם במנה חופש הגדול וגם בטלנובלה בארגנטינה. אם אני אבוא ויגיד לגאיה או לגפן איך לשחק, גפן ישחק ברמת משחק שלי, הוא משחק הרבה יותר טוב ממני. מה הייתה מטרת הסצנה? לגרום לך להבין ששווה לך להתאמץ בשבילה. אוקיי, הוא הבין את זה? כן. אז אני אומר, זה מה שחשוב במשחק, לא הטקסטים. אז הטקסט אמור לבוא במטרה? למה שאני רואה זה שיש כאן קבוצה של אנשים מאוד אינטליגנטים. אני רואה שיש להם איזשהו סוג של בגרות. ממש מרגישים את הכיף, כאילו, את החוויה מעבר ללימוד. זה כבר דבר שהוא הרבה יותר רציני. אנחנו מרגישים כבר יותר נכנסים לעניינים. אנחנו כבר סוף סוף מתחילים בעצם להפיק את הסיבה שבחרו אותנו כאילו להיכנס לתוכנית. אני חושב שבמצב הזה לתת טרמינולוגיה ולתת איזה תהליך עבודה יכול להקפיץ את היכולות שלהם. ב-30%. הוא התרשם ממנה, הוא היה מאוד סקרן להבין מי זאת. אנחנו מכירים פה את כולם, אנחנו יודעים שכולם כאילו ברמה מאוד גבוהה פה. אבל בכל זאת, צוות אחד, שתיים. לא בטוחים עדיין. הולכים לנצח, כן. אסור לכם לכתוב מה הדמות חושבת. בגלל שאני דתי ואני בעצם רק סביבה של בנים, אז אני מניח שיהיה לי סיפור שונה ונקודות תפיסה ועניין שונות. מכיוון שלדוגמה, אני לא יכול להכניס לתוך הסיפור שלי מסיבות ודברים כאלה שחילונים כן מכניסים. אז אני חושב שהנקודה הזאת, שזה טיפ-טיפון יותר שונה, זה יכול ליצור איזשהו עניין אצל הצופים בקהל. קלוזאפים, יותר סגור, יותר סגור, יותר סגור. אי אפשר לשחק ולביים, אנחנו עוד לא וודי אלן. והחבר'ה פה עכשיו ילכו, יוצאים מפה, הם הולכים לחפש שחקנים, לעשות אודישנים, לעשות חזרות. הם קיבלו כלים מיוצר, שהוא למד אצל מדריכת השחקנים הכי גדולה בהוליווד. פה את אומר ככה, פה את אומר... איך לביים שחקנים? עם זה הם יוצאים עכשיו לביים את הסרטים שלהם. אני כל כך אוהבת תקשורת ופרסום, ואני באמת רוצה לעסוק בזה שאני גדולה. אז אם כאילו מישהו ראה בי פוטנציאל למשהו גדול, עוד שאני כלום, אז זה מדהים, אז אולי אני כן יוכל להגיע לדברים גדולים שאני גדולה.